אז הבשורה הטובה היא שכל מה שאני הולך להגיד אתם כבר יודעים. ככה שכל אלה שמצויים עדיין בחרדת בוחן הפתע, אתם מוכנים. הבשורה הרעה מבחינתי, שאחרי כל כך הרבה הרצאות מבריקות ובמערך ציפיות מאוד גבוה, אני נאלץ להמשיך להוציא לכם את ההליום מהבלון ולהחזיר את הפורום הזה לקרקע שבה נרצה בחודשים הקרובים בהמשך להפיק תוצרים אמיתיים שיהיה בהם לא רק את פלאי הטכנולוגיה, אלא מסוג הדברים שנאמרו בחצי השני של היום הזה, ותודה לשי ולאבי שהחזירו אותנו לקרקע, לאמפתיה ולחשיבה החיובית, שאני מאמין בכוחם, וגם לאלון שהחזיר אותנו לקרקע של המציאות. אז שמענו חצי יום על predictive modeling ועל דברים כאלה. אני רוצה להגיד לכם, חוויתי את החוויה, הייתי הקיץ בשבתון קיץ בניו יורק, וביררתי לאשתי באינטרנט כתובת של חנות מסוימת. מאז 3 חודשים אני מקבל פרסומות לחזיות. ויקטוריה סיקרט, חיפשתי איפה הכי קרוב. אוקיי? אז זה predictive modeling בצורתו הגרועה. ויש הרבה דוגמאות כאלה ברפואה, וזה המסלול שלי להחזיר אתכם לקרקע. אוקיי? אז זה דבר אחד. אני רוצה להזכיר לכם עובדה מאוד מאוד משעממת, שבוגר הרפואה, שיגמור רפואה, 7 שנים עם סטאז', יעשה התמחות של 5 או 6 שנים, ויעשה התמחות על של 2, אולי 3 במרכז המוביל בארצות הברית, ויהיה בשל לטפל בנו בצורה המתוחכמת ב-2030, יתחיל ללמוד באוקטובר. השנה. ב-2030 הוא יטפל בנו עם הבעיות הסבוכות, הוא התחיל ללמוד ב-2030. התחיל ללמוד באוקטובר השנה. יכולתי לסיים את ההרצאה הזאת פה, אבל אמרו לי שמשלמים לפי דקות, ובסוף מקבלים נשיקה מהמנחה. אתם ראיתם? אין לזה אקספשן. אין לזה אקספשן. אז אני הולך לדבר את כל 8 דקות, ומי עכשיו? אוקיי? אז איך מעבירים פה שקופיות? זה מאתגר. טוב, אתם מבינים שאחרי חודשיים של פרסומות לחזיות, אני קיבלתי change aversion? אוקיי, next. זה גם עובד. אני רוצה לדבר אתכם על משהו שבעצם אמור להוביל בסופו של דבר בעוד 7 או 8, אולי פחות, אולי קצת יותר דקות, לכמה דברים פשוטים שלדעתי הם מסרים לפורום הזה, לאיפה הוא צריך להמשיך בנושא הספציפי הזה. וננסה בכל זאת קצת לחדש, כי כל מה שנאמר פה ידוע. אז הרקע הוא מיותר, כולם יכולים לתת את ההרצאה על עליית הגיל, תוחלת החיים, אמרו לי להגדיל את השקופיות, אנחנו כבר מחזרנו את השקופיות האלה 7,000 פעם, כולם מוכנים לבוחן פתע, עלייה של עלויות מערכת הבריאות, ולפני 2-3 שכל אירופה הייתה במשבר כלכלי, לימדו אותנו שחשרת אבי מתקדרת והולך להגיע צנע. לא יהיה כסף, אנשים ידעו בתור לאקמול וילחמו, ימשכו שערות לאופטלגין. אז זה לא קרה, אבל האתגר הכלכלי הוא קיים. איך נתמודד איתו? דיברו על זה הרבה היום. ההתמודדות ברפואה טיפולית היא לא מספקת. ארגוני בריאות מתקשים מאוד בלטפל באורח חיים בריא ומניעת חולי, בעיקר משום שזה לא רק תפקידם. זה לא יכולים לעשות את זה לבד. זה חייב ללכד ולחבר מערכות חינוך, מערכות שלטוניות, מערכות שלטון מקומי. סוגיה נוספת, דיברנו על אתגרי טיפול יעיל לאורך זמן, דיברנו על רצף טיפול. כולם ביחד צריכים להיות התנהלות ברת קיימא. כל הדברים האלה ידועים לכל אחד, כל אחד מהיושבים פה יכול לתת את ההרצאה הזאת. אז זה אתגר אחד, והאתגר שני, הצרכנות החדשה, כל היום דיברנו עליה, על האתגר שהיא מציבה בפנינו. לגבי צרכנות הבריאות, אז למדנו שהצפונבון הוא אוריין ידע. אוריין בנגישות לידע, ועקומת הלימוד שלו היא אקספוננציאלית, והאמת היא שהצפונבון, מה שנקרא, הקדים את מערכת הבריאות. העלייה של יכולת של רופאים לנגישות לידע, היא עולה, הם יותר צעירים, הם חדשים, הם נגישים, אבל העובדה המוכחת היא שהם מפגרים אחרי אותו טיפוס פה. אבל זה לא רק נחלת הטיפוס הזה, היכולת הזאת היא חוצת גילים, מגדרים, היא גם חוצת אזורים גיאוגרפיים. אני בעצמי אפילו חטאתי מחקר אחד שבדקנו, יכולת של אוכלוסייה מבוגרת ואוכלוסייה צעירה, להתמודד עם אינטרפייס של מחשב באיזון פיטי כשהם מקבלים קומדין. תרופה שעוברת מהעולם, אבל סוגיה שעד לאחרונה הייתה סוגיה רצינית. אז מסתבר שהמבוגרים מאוד, בני 70 ומעלה, עשו את זה ברמת דיוק גבוהה יותר מהצעירים, רק יותר לאט. אז מה בוער? לוקחים קומדין כל יום פעם ביום, יש זמן. לכן זה חוצה מגדרים, חוצה גילאים, חוצה מגזרים, ואפילו הנגישות למידע חוצה גבולות גיאוגרפיים.
המטופל הזה הוא חבר בעמותות, באגודות, הוא משתף מידע, ובעצם הוא אחד מהמרחב הציבורי המשתף, שבו בלי כל עלויות מידע עובר, וסיפרת לנו המון על זה, עם מאמץ אישי גדול, אבל בבעיות פחות סבוכות המאמץ הוא הרבה יותר קטן, ובוודאי לא עולה כסף, וזה מוביל לתחזית הזאת, דפשן וסיונר, שאני לא מאמין באף מילה, ובאף אות שכתובה בה. בצבא היו אומרים לי, בסוף, שהייתה בעיה סבוכה, מה היה אומר המג"ד? אתה הדוקטור, אתה יודע. עכשיו, בעצם, עם כל הפטרונות והשחצנות מאחורי המשפט הזה, זה מה שאמר לנו אריאלי לפני 2 דקות. בסוף יש סוג של בעיות שמי שבאמת התמחה והתמקצע בהם, אתה רוצה ממנו את העזרה. הרופאים הצרפתיים לעומת הרופאים האמריקאים, הרבה פעמים הפציינטים שמרגישים שאתה שותף איתם, שאתה יודע, או השתתפת איתם ברכישת הידע, או פניתם יחד למומחה, הם רוצים בסוף שתגיד מה היית עושה עם אבא שלך. והם יעשו את מה שאתה עושה עם אבא שלך. מי שיושב פה בעולם, בקיא בזה, קוראים לזה אמפתיה? אני לא יודע, אני קורא לזה מקצוענות. אוקיי? והסוף הוא שהעתיד נהדר, יש שפע של מכשירי ניטור, כמויות אדירות של אינפורמציה יוכלו לזרום, ובאמצע הלילה יראו את נפטי עם החולה שלו שיש לה הפרעת קצב. מה תעשה עם זה? אוקיי? רובן לא הוכחו עדיין כקוסט אפקטיב. יהיה בית רפואי חכם שינטר את תכולת השתן. הכל יהיה, אני לא מזלזל בזה. יש כבר היום מערכות של טיפול מרחוק, אם זה המודל של מומה של מכבי, אם זה המודל של רופאי ילדים אונליין של הפועל. והן עובדות והן יעילות, והן זוכות להרבה שביעות רצון, מעונות הרבה ביקורים בחדרי מיון, ויש גם מועדון ספורט אשדוד, שמשגיחים על יחידות טיפול נמרץ ומחכים של אלפי קילומטרים. יש מרכז כזה בארץ שמשגיח על יחידות טיפול נמרץ בארצות הברית, אחות אחת בלילה, והם עושים את כל הטיפולים. הכל קיים, ויש ביג דאטה ופרדיקטיב מודלינג ופרסומות של חזיות, נכון? לגברים. תודה שהצעת את הכבוד הגברי דרך אגב, חשבנו על זה שם בפינה, כן? ויש מדפסות איברים, וכל זה קיים, אז מה זה אומר? בכל זאת, עכשיו אני מדלג על החלק המיותר של הרצאתי, שהוא חזרה על כל מה שאתם יודעים, ואומר, מה זה אומר לנו בכל זאת לגבי מיון המטפלים וההכשרה שלהם. עכשיו, כל היום מדברים על רופאים, ותכף נרד קצת מהרופאים, אבל בגדול, כל מה שנאמר בלשון זכר הוא גם נקבה, כל מה שאמר רופא זה גם אחות, זה גם פיזיותרפיסט, זה גם הרוקח, זה גם בעלי מקצועות חדשים שעוד לא כך קיימים, כמו מה שאתם קראתם בקבוצה, נווט הבריאות, או הקייס מנג'ר, או מה שקוראים מחנך לבריאות. אז אני אדבר על רופאים כי זה קל, וזה נוח, וזה נגיש, אבל כל מה שנאמר נאמר לאחרים, על המקצועות האחרים גם כן. אנחנו ממשיכים למיין את בעלי המקצועות האלה, בעיקר לפי יכולת הלימוד שלהם. ואנחנו ממשיכים להשקיע הרבה מאוד זמן בשינון ידע. צד ימין. תמונות לא יצאו חדות, אבל הרעיון ברור. הרעיון הוא חד. נכון שכל מה שאני אומר נכון רק ב-85%. בתי הספר לרפואה בארץ ובעולם משקיעים הרבה יותר אנרגיה היום בלבחור כל מיני מיומנויות לא קוגניטיביות, מה שנקרא. עדיין, ההישג העיקרי הנדרש כדי להיות רופא, וכל מה שנאמר על רופא נאמר על בעלי מקצועות אחרים, זה היכולת שלך ללמוד ולשנן. והמעין משך הזמן שמושקע בשינון ולימוד, שחלקו הגדול הכרחי, אבל לא כולו, הוא מושקע בשינון, ולא השתנה הרבה מאז בית ספר לרפואה בזמנו של אוסלר במאה ה-19. עכשיו, זה נכון רק ב-85%, אבל למה שזה לא יהיה נכון יותר, ולמה שלא נעשה אחרת? ולכן, המטרה של הצוות הייתה, ועברתי על החומרים שלהם, ואני כבר מתריע, שתכף תבוא שיקופית שאומרת, לא היו זיקוקי דינור, חזרה לקרקע ואמרו, אם ככה, מה צריך לעשות אחרת? מה צריך לעשות אחרת? גיבוש גישות אחרות, חדשות, למיון המועמדים ללימודי הרפואה, ותוכניות הכשרה לרופאים לרכישת מיומנויות נדרשות. וטווח המיומנויות הרבה יותר גדול, עקב כל האתגרים שכל היום הזה עסקנו בהם, שהם קיימים, הם זמינים, לא כולם עדיין לשימוש יומיומי, ולא כולם תנסו בבית, אבל הם קיימים. המטפל נדרש להתמודד עם אתגרים בין אישיים, דיברו על זה הרבה, אתגרי ניהול, יהיו הרבה מקצועות חדשים. הסטת התפקידים נבלמת רק על ידי הארגודים, על ידי ההסתדרות הרפואית, עכשיו גם איגוד האחיות, הסתדרות האחיות, כן? אבל השטח מנצח. תלכו לארגוני הבריאות ותמצאו הסטת תפקידים מסיבית מהרופא לאחות, מהאחות לבעלי תפקידים אחרים, גם שם קצת מפחדים, אבל זה יקרה יותר ויותר, ויכנסו יותר ויותר מקצועות חדשים ובצדק. לכן, אתגרי ניהול, בהנחה שהוא המנהל, הוא לא חייב להיות גם המנהל.
יש הרבה מאוד שירותים רפואיים שאני יכול להגיד לכם באחריות, או מניסיון אישי, עם נתונים, מנוהלים יותר טוב על ידי אחרים. לא בהכרח הרופא תמיד יהיה המנהל, אבל הוא חייב יהיה ללמוד לעבוד בצוות. הוא לא נחשף אליהם, הוא לא לומד להתמודד איתם במסגרת הכשרתו הרפואית. האתגרים האלה הולכים ותופסים חלק משמעותי יותר בהצלחתו המקצועית. האם ניתן למיין כדי להביא את המועמד, המועמדת וכולי, לאותו מקום שבהם הם יהיו יותר כשירים למיומנות האלה? התשובה היא כן. וצריך להתחיל את זה מוקדם, כי אז יש גם סיכוי שזה יהפוך להיות שגרה. אז מחלקים את זה, ולא נעבור על כל החלקים פה, למה שנקרא מיומנות רכות. שמתי את זה במרכאות כפולות, הן מיומנות מאוד קשות. הן מאוד קשות. המיומנות של תקשורת בין אישית אפקטיבית, ודיברתם על כל האספקטים של זה היום. אפשר לקרוא לזה בכל מיני צורות. אני אקבל את הנשיקה בסוף? אוקיי? תקשורת אפקטיבית, תמיכה נפשית, מיומנות פסיכולוגית, כל מיני מילים שבסוף אפשר לקרוא להם אמפתיה, אני מתעלם מזה, כל המרצים היום מתעלמו מזה. אוקיי, 2 דקות אנחנו מסיימים. אפשר לקרוא להם אמפתיה, אפשר לקרוא להם תכונות בין אישיות, אפשר לקרוא להם שהחולה עם החשיבה החיובית, שהאמפתיה עזרה לו, מבריא יותר. אגב, אני מאמין בכל המשפטים האלה. אני רוצה לראות את ההוכחה המדעית. אוקיי, אני מאמין בהם על סמך ניסיון. אין ספק שמיומנויות ניהול ועבודת צוות הם חלק בלתי נפרד מהעבודה היומיומית של הרופא או המטפל הקטן. לא המנהל של המנהלת, כל הקופה זה נקרא אחרת, או המחוז, או בית החולים, או הסמנכ"ל. לא, הם חלק מהמיומנות שכל אחד ואחד, האם אנחנו מלמדים אותם לנהל נכון את הזמן? דיברו פה על אפשרויות ניהול זמן אחרות, על עבודה ועם או בניהול של צוות ושיתוף רב מקצועי. כשאתה מנהל קצת יותר בכיר על ניהול תקציב, אתה יודע מה, גם לא בושה להגיד שיווק. ובעיקר הבנת האקוסיסטם של המערכת, האתיקה החדשה שנוצרה, אין לנו זמן לדבר על זה. האתיקה, אם אני מותר לי לבזבז את כל הכסף שיקצו לי לחולה הספציפי שעומד מולי, זה עדיין אמירה של רוב הרופאים. או האם חלקו של הרופא לדאוג שהאמצעים שהוקצו לו, יוקצו נכון כדי שיהיה גם לחולה הבא. סוגיות אתיות כבדות שצריך לדון בהן מגיל צעיר. אנשים צעירים, כשירים ובשלים לדיון הזה. אגב, התשובה לזה שנותנים לך לעשות את הקון, בכנסים יש פרו וקון, אז בקון אני אומר, אוקיי, אני מוכן לקבל את האתיקה הזאת, איפה אני משפיע על האמצעים שמחולקים. ודאי שלמעלה מ-18% מהתמ"ג לא בא בחשבון. אוקיי? אנחנו עדיין 7.5, פלא עולמי. עבודה בקבוצות, היכרות עם כלל המערכת הרפואית, כלכלה רפואית, הערכת טכנולוגיות. כל זה נחמד. האם זה אפשרי? כן, יש לנו 6 שנים היום. במקרה הגרוע יש 4 שנים, זה לא הגרוע, הוא טוב. אחרי הכשרה קודמת, צריך לפנות חלק משגרת השינון למיומנויות נוספות. בצד שמאל, מבחינתי, זה מיומנויות קשות מאוד. אוקיי? ואיפה? אז כל העסק הזה מחולק פה על פני הציר. זה אמור להיות דבר שהוא lifelong, הוא מתחיל במיון, דיברנו על מה קורה בלימודים, יש לנו 6 שנים ברוב המקרים, וב-lifelong learning חייב להיות הנושא של מיומנויות טכנולוגיות, שזה קיים, מיומנויות להערכת טכנולוגיה. זיו, choosing wisely. מה כן להשתמש, מה לא? אתה דיברת על choosing wisely בלי לקרוא לזה ככה. מה כן, מה לא? אלה מיומנויות, צריך לרכוש אותם. הייתי חבר 6 שנים ועדת הסל, נפתי, גם אתה היית חבר כמה שנים. למדנו קצת איך עושים הערכת טכנולוגית, למה לא באנו עם הכישורים האלה? מיומנויות בין אישיות, מיומנויות ניהול עבודה, הובלה בצוות רב מקצועי. אז ציפיתם לזיקוקי דינור? לא היו. לא היו, אני ידעתי שאני בא בסוף היום, לא יהיה זיקוקי דינור, אבל יש פה משימות. התחלנו פה דרך בצוות הזה, בקבוצה הזאת, לדעתי אנחנו צריכים להמשיך, להתחיל ליצור רשימת של תעשה, למי להפנות אותה, ויש פה דוגמאות. למשל, צריך להתעסק בעבודה הסיזית, שפיר רחב של מיומנויות נדרשות מהרופא המטפל הרפואי לעתיד, ולחשוב איך מכניסים אותם יותר ויותר לתהליך המיון של אנשים. אולי פחות סכם, פחות פסיכומטרי ודברים אחרים. צריך ליצור סילבוס של מיומנויות, מה שנקרא רכות, מיומנויות ניהול. יש כזה, מבדקי קצונה, עושים, לא מספיק. פנייה לבתי ספר לרפואה, בתי ספר רפואה היום הבינו שהם צריכים לעשות משהו אחר, הם עדיין מלמדים רפואת בית חולים, בעיקר 95% מהזמן. הם הבינו, יש בתי ספר רפואה כמו הפקולטה בחיפה שיוצרת את האסטרטגיה שלה ל10 שנים הקרובות, והיא מדברת על הדברים האלה. גיבוש המלצות לארגוני בריאות, ארגוני הבריאות מזמן נמצאים במקום של הסטת תפקידים ויצירת מקצועות חדשים, לא מספיק. ופנייה לרגולטור, הרגולטור חייב לסייע. אייל, הבטחתי שנדבר על הרגולטור.
זו השקופית האחרונה, הרגולטור חייב לסייע, הוא מתמהמה, הוא מושפע יותר מדי מארגוני הרופאים וארגוני האחיות וכל מיני ארגונים האחרים. אני מקווה שהרגולטור יכניס את ידו, אולי נעזור לו באיזה ספר לבן או אפור, מסמכי המלצות, מסגרות עבודה משותפות ומשותפות, מועצה לאומית, משהו שיסייע להסיט תפקידים וליצור מקצועות חדשים במערכת הבריאות, שהם גם יותר זולים, גם יותר סוסטיינבל ויעבדו טוב. תודה לצוות. אני הייתי חלק מהצוות בתחילת הדרך, אחר כך הלכתי לקבל פרסומות לחזיות, חודשיים, וחזרתי לקצור את התהילה. אז אייל, תודה שהובלת את הצוות, ותודה מיוחדת לאנשים הנוספים, בעיקר לאייל ואחרים שלא נחשפתי לעבודתם, אבל שלא הפריעו בעיקר. אז תודה רבה.